בואו להתארגן איתי ליום הולדת שלי. יום הולדת שלי ביום שבת, אבל היום יום שישי. אנחנו הולכים לחגוג אותה היום, כי מחר אנחנו נהיה ביום מעברים. אנחנו כרגע נמצאים בקרוז, האונייה הכי גדולה בעולם. קוראים לה אייקון של הרויאל קריביאן. האונייה הזאת פשוט מטורפת, אין דרך להסביר את זה. 18 קומות, פארק מים, עשרות מסעדות, ברים, מועדונים, קזינו. מה שאתם לא רוצים יש כאן, באמת. אני מבטיחה שאתם תראו את הכל בוולוגים. פשוט אין כאן מספיק אינטרנט בשביל להעביר את הסרטונים האלה. אז אני מעלה כרגע סרטונים שהם קצת יותר קצרים, יותר כלילים. חזרתי היום מארוחת בוקר והצוות של הספינה השת לי את החדר. שיר כאן הוא גם מטורפת. תו לי הפתעה חמודה כזאת. יאמר לזכותי, אני מעדכנת בסטורי. אנחנו הולכים להצגה של הקוסם רצוץ. עלול להיות ההצגה הזאת בשביל ילדים, אבל אני מאוד אוהבת מחזות זמר והצגות. זה היום הולדת שלי. זה סגרנו מסעדה פה על הספינה איטלקית. זה האוכל האהוב עליי. טיפה מפחדת שהוולוגים לא יעלו בסדר שרציתי. קודם כל, זה ולוג התארגנות, נמצא שום מקום. אבל בלי קשר, פשוט הולכים לקרות לי דברים מטורפים שאני חייבת לשתף באותו רגע. אני חושבת שהכל הולך לעלות במיקס מוזר כזה. הבטחתי ולוגים מתאילנד ועדיין לא הספקתי לערוך אותם. בתאילנד אני לקחתי על עצמי באמת לעשות הפסקה ולא ליצור תוכן ולא לצלם ולא לערוך, ואיכשהו יצא שכן צילמתי. אבל לערוך את זה סיוט אחד גדול. אז אני כל פעם דוחה את זה, ולפעמים אתם רואים ולוג רנדומלי מתאילנד. ושמעו לי אם בכלל מעניין אתכם שאני אעלה את כל הדברים האלה באיחור. אני אמרתי לעצמי שדי עם חול, מספיק, אני צריכה להיות קצת בארץ, חיים רצו אחרת. אני אשתף אתכם ברגע שזה יהיה רלוונטי ושאני אוכל לשתף אתכם, וזהו, סתם רציתי לדבר איתכם, כי כל הדברים שאני מעלה הם קצת במיקס מוזר כזה, לא ברור איפה אני ומה אני עושה, אולי זה קצת עושה סדר. זה אומר שצדקתי. בכנות לא תכננתי השנה יותר מדי לחגוג את היום הולדת שלי, אולי כשאני אחזור לארץ אני כן אעשה משהו, אבל כשאני אחזור לארץ אני לא יודעת כמה זה מרגיש רלוונטי. אז כרגע אלה החגיגות יום הולדת שלי. אילי מת מתלוננת בלב ים על קרוז בספינה הכי מטורפת בעולם, חוגגת היום הולדת שלך, אבל מצד שני כאילו המשפחה שלי לא פה, ההורים שלי לא פה. אני אחגוג את היום הולדת הזה 4 פעמים, אין לדעת. קיצור, יאללה, אני הולכת לראות את הקוסם רצוץ. I love you. ביי.